יצחק. מה? השאלה של אתמול. מה זה? התשובה של אתמול. לא ישנתם בלילה? לא ישנתם. לא ישנתם. לא ישנתם. הראש מתחיל לספר עם הגילים. לא גילת את התשובה. טוב, אז הנה, אז עכשיו זה יהיה מוקלט. שנה הבאה, אם אני אשאל את אותה שאלה, תוכלו לשמוע את בלילה, לפחות לא אחרת עם תשובה. אבל קודם, ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. מה זה הכפילות הזאת? אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. אז אומרים, בדרך כלל, המנהג העולם, אם יש לאיזה שר בממשלה, יש לו איזה קרוב עני. אז כל הזמן הקרוב הזה, לדבר עם החברים שלו, אתה יודע, יש לי, זה השר בממשלה הזאת, אתה מגיע אותו, הוא קרוב שלי, מה הוא קרוב שלי? אבל הוא שם, השר בממשלה, הוא לא מתפאר בעני, מה הוא יגיד? יש לי איזה קרוב שהוא מוכר בבסטה בשוק. זה לא מעניין אותי. זה לא מעניין אותי, זה לא קשור אליי. הוא משתבח בו, הוא אומר, מה אתה יודע, זה קרוב שלי, כשאני יש לי אירוע, הוא בא, מכבד אותי. אבל כשהשר עושה אירוע, הוא לא אומר, כן, גם ההוא מהבסטה הגיע, מה זה משנה? הוא בא ובא, אבל לא בא כשלום כתוב. אבל... שמחוק את זה? לא משנה, אבל שמחוק את זה עכשיו. אבל, אותו הדבר, יש באבא ובן. כשהאבא חכם, והבן הוא כזה תמים. אז הבן כל הזמן אומר לילדים שלו, אתם יודעים, מי זה אבא שלי? אבא שלי זה זה וזה. מה, אתה יודע מי זה אבא שלי? אבא שלי זה זה. ולהפך, אם האבא פשוט, אבל הבן הוא חכם, אז לכל מקום שהאבא הולך, הוא אומר, למה זה הבן שלי? מה, לא שמעת על זה וזה? זה הבן שלי, זה הבן שלי. האבא משתבח בבן, כשהבן חכם יותר ממנו. הבן משתבח באבא, כשהאבא יותר חכם ממנו. אבל אם גם האבא וגם הבן חכמים, אז האבא מתפאר בבן, והבן מתפאר באבא. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. יצחק כל מקום שהיה הולך, היה אומר, תודה מי זה אבא שלי? אברהם. אברהם כל מקום שהיה הולך, היה אומר, תודה מי זה הבן שלי? יצחק. אלה תולדות יצחק בן אברהם. יצחק היה אומר, אני בן אברהם. אברהם היה אומר, אני הולדתי את יצחק. כל אחד היה משתבח בשני. טוב, אחרי זה והתרוצצו הבנים בקרבה. ואתה אומר, אם כן, למה זה אנוכי? ואתה הלך לדרוש את השם. מה היה שם? אז כולם יודעים כבר מהגן, שיעקב היה מפרקס ורוצה לצאת, ללכת לבתי מדרשות. עשיו היה רוצה ללכת לבתי עבודה זרה. אז הם שם היו בועטים משהו שם, והיא מסכנה, הייתה כבר לא יכולה. אמרה, למה זה אנוכי? ותלך לדרוש את השם. טוב, מה ענה לה? נתן לה פתלגין, נתן לה עוד... מה עשה לה? ויאמר השם לה, שני גויים בביתנך, ושני לאומים ממעייך יפרדו. הוא לא מילא מאמץ, חזק וברוך. אני צריך שתעשה לי מי שברך, שתגיד לי פה, תרגעו, תשתקו כבר. מה ענה לך? אומר רבי סופחיים זוננפל, פשוט, הגמרא אומרת, שעוברה שהריחה, דיברנו על זה לפני כיפור, עוברה שהיא ביום הכיפורים מריחה אוכל. צריך לתת לה לאכול. אם היא מתאווה לאוכל, אז זה עלול להיות מסוכן לה. מהר לך, אבל לפני שנותנים לה לאכול, לחשים לה באוזן. הלו, גברת. יום הכיפורים היום. אם היא נרגעה, אז טוב, נרגעה, זהו, היא לא צריכה לאכול. אבל אם היא לא נרגעה, היא אומרת, לא, זה מקשקש בתוכי, אז נותנים לה לאכול. עוברה שהריחה, אפילו ביום הכיפורים נותנים לה לאכול. והגמרא מביאה סיפור על רבי יוחנן שהיה מבעי אמו, אז אמא שלו הריחה ביום הכיפורים, לחשו לו והוא נרגע. והיה עוד איזה רשע אחר, שבתה יציר פרה, שלחשו לאמא שלו ביום הכיפורים, הוא לא נרגע. זה הגמרא ביומה, בדף ב'. זאת אומרת, כשהעובר, הוא שומע את מה שלחשים לאמא שלו. הוא שומע. לכן הגאון מווילנה אומר, אישה מעוברת צריכה להיזהר, שלא לשמוע דברים לא טובים, כי העובר שומע. אז הוא אומר דבר פלא, אולי אמרתי לכם את זה. המשנה אומרת, על רבי יהושע בן חנניה, אשרי יולדתו. למה אשרי יולדתו? אז כתוב שאמא שלו הייתה מביאה את העריסה שלו לבית המדרש, ככה כמו שפה לפעמים, מביאים את העגלות של התינוקות, בשביל שהתינוק ישמע דברי תורה. רבנו עובדיה מברטנורא שמה, בפרק ב' במסכת אבות, הוא מביא, יש אומרים, נראה לי שזה ירושלמי, יש אומרים, שאמא שלו, של רבי יהושע בן חנניה, כשהיא הייתה מעוברת, אז היא הייתה הולכת לבתי מדרש,
והייתה אומרת לחכמים שם, תתפללו על העובר שבמעי שיצא חכם. זה רבנו עובדיה. אומר הגאון מווילנה, אתה יודע למה אמא שלו הלכה לבתי מדרשות? לא בשביל מי שבירך. היא הלכה בשביל שהעובר ישמע דברי תורה כשהוא עוד במעי אמו. לא מספיק המלאך שיש לו, שישמע עוד דברי תורה גם פה. נו מה? אבל אם אמא שלו תיכנס, היא תגיד, בשמה, גברת, פה זה לא עזרת נשים, תעיד בכתובת. לא, תחפשו לי פה את זקן המקובלים, אני צריכה פה עכשיו מי שברך. עד שילכו לשלוף אותו, בינתיים הוא שומע קושיות, תרוצים, הוא שומע דברי תורה. אבל הסיבה שלה שהיא הייתה הולכת לבתי מדרש, בשביל שהעובר ישמע עוד כמה דקות דברי תורה. העובר שומע את מה שמדברים. יוצא עכשיו, יעקב ועשיו, כל הזמן נלחמים שם. יעקב רוצה לצאת, עשיו רוצה לצאת. היא הלכה לשם, אמר לה פשוט, ורב יעבוד צעיר. שלוש מילים, תדעי לך, הגדול יהיה עבד של הקטן. הם שמעו את זה, אבל לא, לא, אני לא רוצה לצאת. לא רוצה לצאת, מה, אני אצא, אם אני אצא, אני ראשון, אני הגדול, אני עבד של הקטן, לך אתה יעקב, צא ראשון. יעקב, צא אתה ראשון, אני לא יוצא. זהו, בזה הם נרגעו, זה היה הכמון שהיה לה, ממילא הם נרגע. וימלאו ימי הללדת, והנה תומים בביתנה, ויצא הראשון הדמוני, כולו כעדר הצער, יצא עשיו. ויגדלו הנערים, כשהם היו בגיל 15, אז עשיו הגיע, הרג את נמרוד. באותו יום לקח לו את הבגדים, התחיל להיות שמש של אבא שלו, מכבד אותו. האם בגדי החמודות, בגדי עשיו. כשהוא היה יוצא מהבית, היה נותן את זה לאמא שלו, אמא רבקה, תשמרי לי, היו לו שתי נשים, לא אחת, אבל הוא פחד, אחת יותר מחשפה מהשנייה. יודע צדיק נפש בהמתו, וכל שכן הרשע שיודע את נפש בהמתו, אז הוא יודע טוב מאוד מי אלה הנשים המחשפות שלו, אז הוא לא ישאיר את הבגדים אצלהם, הלך יציר ישאיר את זה אצל אמא שלו. היה יודע שרבקה אוהבת את יעקב, אבל אף על פי כן, עדיף לסמוך עליה. במשך 48 שנים, עשיו משרת את אבא שלו, עם בגדי חמודות, תראו איזה כיבוד אביים היה לו. רבן גמליאל אומר, אני 1/100 או 1/1000 לא כיבדתי את אבא שלי כמו שעשיו כיבד את אבא שלו. עשיו, כשהוא הולך לבחוץ, אז הולך ככה כמו איזה פלח עם הבגדים שלו. כשהוא בא לכבד את אבא שלו, הוא לובש חליפה של שבת, בגדים מיוחדים, מגיש עם מגש את האוכל. כן, אבל רצה להראות. אומר בן אדם, הפוך. אבל רצה להראות את אבא שלו. בסדר, זה אחר כך, יש לו אינטרסים. אבל בכיבוד היה קודם, היה יותר גדול. אבל בן אדם רגיל, כשהוא בבית, לובש עם הפיג'אמה שלו, יגיש קוסטי לאבא שלו. כשהוא צריך לסת לחתונה, אני לא רוצה לך עם פיג'אמה. אתה הולך עם חליפה, אתה הולך עם עניבה, אתה לא הולך ככה. טוב, אבל גם לי כבר אומר, אני לא יכול להתמודד עם עשיו. אבל איך זה מה ששאלנו אתמול? במשך 48 שנה, עד גיל 63, מגיל 15, עשיו משרת את אבא שלו עם הבגדים, ולעולם יצחק לא אמר, ראה וירח את ריח בגדיו, ויאמר ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. יצחק לא אמר את זה. כשיעקב נכנס פעם אחת עם הבגדים שלו, אז יצחק אומר, ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם, מה? ריח גן עדן. נו, גם זה, גם לפני כן היה הבגדים של אדם הראשון. עכשיו הם התלבשו על הבגדים המתאים. שופרי דה אדם הראשון, הגמרא אומרת, שופרי דה יעקב, כן, שופרי דה אדם הראשון. אבל, עוד דבר, הבח, הבית חדש, רבי יואל סירקיש, יש לו פירוש על הטור, על כל ארבעה הטורים, אורחיים, יורדעה, אבן העזר וחושן משפט. ויש לו פירוש על, יש לו פירוש על מגילת רות. שם הוא מפרש, הוא מביא את הפסוק הזה, והוא מפרש את הפסוק. הוא אומר ככה, שם כתוב שנעמי אומרת לרות, ורחצת וסחת, ואז תלבשי את השמלות. אז הוא אומר, מה זה ורחצת? אומר המדרש, ורחצת מעבודה זרה. תרחצי מעבודה זרה. וסחת, אלו מעשים טובים. אז אומר רבח, מה הכוונה שיחה מעשים טובים? אז אני עושה מעשה טוב, אני לומד תורה, מה זה קשור עכשיו לשיחה? לסוך. לסוך את הבשר עם שמן טוב, עם בוסם. הוא אומר, תדע לך, כשבן אדם לומד תורה, כשבן אדם מקיים מצווה, אז יש ריח טוב. יש ריח טוב, וזה ריח גן עדן. היצרן של ריח גן עדן, זה מעשה טוב שבן אדם עושה. כל לימוד תורה שבן אדם לומד, וכל מצווה שבן אדם מקיים, זה עושה ריח טוב. רק אנחנו, האף שלנו סתום, אז אנחנו לא מריחים את הריח הזה. אבל בגן עדן, אתה עכשיו שולח
כמו שלמדנו, כל הנשמה תהלל יה, איזה דבר שהנשמה נהנית בו? הריח. הנשמה לא נהנית מ... לא נהנית מהאוכל, זה לא קשור אליה, אבל מהריח היא נהנית, זה דבר שהוא שייך אליה, זה רוחני. כל מעשה טוב שבן אדם עושה, הנשמה, אז אתה מוסיף עוד ריח, אתה עושה ריח טוב. אז הוא אומר ממילא, כשיעקב לבש את הבגדים, כתוב, בא אחיך במרמה ויקח ברכתך. מה זה במרמה? כתוב בחוכמה, בחוכמת התורה. יעקב לפני שהלך, אז הוא ישב ולמד. הלימוד הזה הוליד ריח. עם הלימוד הזה יעקב אבינו נכנס ליצחק, ואז יצחק אומר, ריח מניק, ריח שדה אשר ברכו השם, עכשיו אני מריח בגדים. כל הזמן הייתי מריח את הריח של עשיו, אף פעם הוא לא ישב ולמד תורה, אז הוא לא נתן ריח בבגדים, אבל וירח את ריח בגדיו, ואז הוא אומר, ריח, אתה יודע, הריח הזה שאני רואה, זה ריח בני, זה לא ריח מהבגדים. כי אם זה היה מהבגדים, 48 שנה אני מריח את הבגדים האלה וזה לא הריח הזה. זה ריח בני אשר ברכו השם. כריח שדה אשר ברכו השם. זה הלימוד, זה המוסר השכל בשבילנו שאדם ידע. גם אם אנחנו לא מרגישים, וגם אם אנחנו לא יודעים, אבל אדם ידע. כל לימוד שאדם לומד, וכל מצווה שאדם מקיים, אז נדבק בו ריח של גן עדן. אנחנו לא מריחים, אבל הריח הזה נדבק, והריח הזה ספוג ומקיף את האדם. ואשרי אדם שלא מסתפק בדיודורנט האלה שמורכים בחנויות, שעושה לעצמו דיודורנט רוחני. בוסם רוחני, זה הבוסם שלנו. זה הבוסם שאנחנו יושבים ועוסקים בתורה, שמקיימים מצוות. יש לי שאלה, הרב. אנחנו כבר מאוחרים, אבל תשאל אם כולם מסכימים, אני מוכן לעבוד. טוב, אם כולם מסכימים, בסדר. פשוט הציבור. שמעת השמרים מתרוצים בקרבה, שעשיו, שעסקה מתקרבת את עבודה זרה, אז עשיו מפרקס של לצאת, וכשיעקב, כשמתקרבים לבית כנסת, רוצה לצאת. אז מכאן אני מסיק מסקנה שלא היה את הזכות הבחית יחד. כביכול את הבחית יחד, על האדם. אם הוא כבר, כשהוא עובר כבר, הוא צדיק וזה רשע, אז מה קורה בעולם הזה? כן, אז הם אומרים בדרך רמז ככה, כתוב שהוא אמר לה, שני גויים בבטנך. אז רש"י מביא, מה זה שני גויים בבטנך? אלו אנטונינוס ורבי. מה הרמוז פה? יש כמה, יש הרבה פירושים. אבל אחד הרמזים, הגמרא במסכת סנהדרין מביאה, שרבי ואנטונינוס נחלקו ביניהם, ממתי יצר הרע מגיע לבן אדם? אם במעי אמו, או כשהוא יוצא. אז היא, כשהיא ראתה שני גויים שהם מתרוצצים לצאת, זה רוצה לצאת לעבודה זרה. אחד אומר, וואי, יש פה לימוד תורה, בוא נלך ללמוד. אז היא לא ידעה, רגע, היצר הרע, מתי מגיע? אני עכשיו מרגישה בפנים שהם מתרוצצים שם. זה כשהם בפנים או כשבחוץ? אז היא הלכה לשם, אומר לה, אלו אנטונינוס ורבי, רבי ואנטונינוס נחלקו לזה, זה לא מחלוקת עכשיו. יש בזה שנחלקו. טוב, יש פה ספרים שהוציאו אותם כמה סיפורים ותמונות.